אם לא ביקרתם בו, בטוח שמעתם על היעד הזה לאחרונה שהולך ותופס תאוצה. הפעם אנחנו קופצים לעיר מיוחדת שנמצאת על הים השחור בגיאורגיה, בעזרת ישראלי מקומי. הגיע הזמן לגלות את המקומות שהמאסט בבטומי. אז נחתנו בגיאורגיה, ועכשיו בואו נאמר שלום למיכאל מבטומי. מה העניינים? צהריים טובים, שירי, מה שלומך? בסדר גמור, יש לך הסבר למה אתה עושה בבטומי? חיפשתי יעדים קצת לא קונבנציונליים, והגעתי לבטומי, ואני עובד כרגע בחברת תיירות פה בעיר. אז אתה הולך בעצם להראות לנו ממה אתה כל כך נהנה, אתה מוכן? יאללה, בואו נצא לדרך. קדימה. נתחיל עם המלצה מיוחדת שבחרת לנו במיוחד, אירוח מקומי, נכון? כן, למעשה האירוח המקומי זה אירוח אותנטי לחלוטין אצל משפחה באחד הכפרים שממוקמים מסביב לבטומי. הכפר נקרא מצ'חלה, עמק מאוד מאוד יפה, הררי, נופים מדהימים. והמשפחה הזאת בעצם תארח אתכם בשמחה עם אוכל מדהים וייחודי לאזור הספציפי שהם נמצאים בו, יחד עם מוזיקת פולקלור. זה למעשה משפחה של נגנים מאוד מוזיקלית, שתוך כדי ארוחה גם יעשו איזה מופע קטן, באמת באמת מאוד מיוחד. אז מיכאל, יש קפה טוב בבטומי? כמובן, יש הרבה מאוד בתי קפה בבטומי, אבל אני דווקא בא לי לקחת אותך למקום קצת פחות מתויר. המקום נקרא דליריה, הוא ממוקם ברחוב קצבגי שבמרכז העיר. בית קפה מאוד מאוד מסוגנן ומאוד ייחודי. זה הבית לכל דבר שהיה שייך לפרופסור מקומי. הילדים שלו הרשו אותו ובעצם פתחו שם מקום מאוד מאוד מיוחד. עם חצר גדולה ודקורציה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד נחמד לישיבות בין ארבעים בערב, במיוחד שבערבים מדליקים שם מדורות. באמצע החצר ככה, סביב המדורה, איזה משקה קטן, מאוד מאוד חווייתי. אתם יכולים להתכחש לזה או לקרוא לזה שטחיות, אבל אין מה לעשות. בסוף מגיעים לשאלת השופינג, אז איפה מומלץ לעשות קניות בעיר? אז כמובן אי אפשר בלי זה. הקניון הראשון נפתח פה קצת פחות משנה, כאשר המקומיים עדיין לא מאמינים בדבר הזה שנקרא בואו נלך למקום אחד ששם יהיו את כל החנויות ונקנה בו. אז המול הזה באמת מאפשר גישה למגוון רחב של מותגים מקומיים. הוא ממוקם על הטיילת ליד מלון אופוריה, והוא מציע מגוון רחב של חנויות מנעליים, הצעצועים ואוכל, כמובן הכל מהכל, יחד עם מזכרות גיאורגיות, ובאמת אפשר להעביר שם מספר שעות בשופינג נענה. והמחירים, מיכאל, הכי חשוב, איך המחירים? התושב הישראלי מאוד ייהנה מהמחירים פה, מחירים נוחים, מותגים בסופו של דבר מקומיים, אבל מאפשרים מגוון רחב של מוצרים. אז תגיד, מה קורה בלילה? יש איזו סצנת מועדונים או מסיבות מעניינת בבטומי? יש סצנת מועדונים רחבה לאורך הטיילת בעיר. אחד המועדונים האהובים עליי זה מועדון הגייט, שממוקם ממש ליד מלון רדיסון שעל הטיילת. אירועים על בסיס שבועי במהלך הקיץ, די-ג'יים מכל רחבי העולם ומוזיקה טכנו מעולה. עוד פעם, לחובבי הג'אנר זה באמת המקום המומלץ. מי שבכל זאת רוצה לסיים את היום קצת יותר רגוע, מיכאל, תמליץ לנו על בר טוב. אז בר מגניב שאני יכול להמליץ לכם הוא בר ויניל, בר מאוד מגניב עם אווירה ביתית ואירועים גם על בסיס שבועי או דו שבועי של גם די-ג'י מקומיים מגניבים עם מוזיקה טובה ומשקה טוב ביד, אפשר בהחלט ליהנות ברוגע ולהעביר את הערב בכיף. יש איזה משקה מומלץ במיוחד? כמובן, הצ'אצ'ה. צ'אצ'ה. הצ'אצ'ה למעשה זה הגרפה הגיאורגי. בעיקר מאוהבים להכין את זה בהכנה ביתית. לפעמים הם חורגים קצת באחוזי האלכוהול, זה יכול להגיע ל-50-60 אחוז. נעים להתקל באחד כזה, אבל בהחלט מסדר את הראש. טוב, כוס קטנה, מתוקה וחזקה, עושה את העבודה, נגמר הסיפור. ולעדינים בינינו אפשר לערבב את זה יחד עם קוקטייל טוב. מיכאל, עמדת במשימה יפה מאוד, הפעלת ככה את כל החושים, אנחנו כבר רוצים לראות ולטעום ולשתות את בטומי, תודה רבה, איך אומרים להתראות? נחו עמדיס. נחו עמדיס, אמרתי נכון? מעולה. יש, אז נחו עמדיס, להתראות, תודה רבה. ביי ביי. ביי. ואנחנו ניפגש כאן בפעם הבאה עם המקומות שהמאסט ביעד הבא שלכם. ביי.